אהלן חברים, היום אני רוצה להראות איך אנחנו בעצם עושים שחזור צ'יפ ברכבים של וג, גולפים, ג'טות למיניהם, עם הלוח שעונים הזה של המייקרונס, שבו בעצם האיפרון, מה שמחזיק בעצם את הנתונים המפתחות, יושב על הלוח שעונים ולא באיזשהו קומפורט מודו ולא על ה-ICU, אלא ממש כאן. הרקע לסיפור הזה הוא שלפני כמה שבועות התקשר ל-ICU בחור שרצה שאני אעזור להם שחזור. היה טיפה לחץ של זמן, לא היו עליי כל הכלים, ככה עברתי עליו על הדרך, עברתי דרכו. וכמובן שזה לא הסתייע, אמרתי לו בדיוק מה צריך לעשות, ושאני יכול לקפוץ כמה ימים אחרי זה. הבחור היה קצת לחוץ בזמן, הוא היה צריך את האוטו ממש דחוף, ואז הוא זמין חבר'ה אחרים מלונים שניסו לעזור לו. בדיעבד הוא אמר לי שהיו אצלו 4 אנשים, ורק ה-5 הצליח. אז הבנתי שיש פה איזשהו אתגר שכנראה לא כולם מכירים, ולכן החלטתי לעשות את הסרטון הזה. אז הלכתי לפירוקיה, דאגו לי פה ללוח שעונים כזה, וכרגע אנחנו נסביר איך בדיוק זה עובד. בפועל צריך לפתוח את הלוח שעונים הזה, יש לו קליפצים מסביב, אני כבר עשיתי איזושהי הכנה כדי שיהיה לי נוח, והלוח הזה מחולק לשניים, זאת אומרת יש מאחורה את המחבר שלו, ששם יש איזשהו לוח קטן, שעליו יושב הצ'יפ האיפרום הרלוונטי, ואת הפרונט שהוא פחות מעניין אותנו. זה בעצם בעיקר הלוח שעונים, אז אני כרגע אפתח את זה, ושלוף פה. את הלוח. בפועל יש פה מחברים כאלה שיושבים על זה. יש פה עוד, כל הסיפור הזה שכולה 4 ברגים, עם ברגי טורקס כאלה, כוכבים. ממש פשוט לפתוח אותם, לא מסובך. שים את זה רגע בצד. ופה יושב לנו הלוח, כאשר הצ'יפ הרלוונטי, נוציא אותו רגע. אגב, זה החיבור שלו מאחורה. כך אנחנו יכולים לזהות את זה יחסית בקלות. גם כשמושכים את הלוח מהדשבורד, הוא פשוט יוצא במשיכה כזאת עדינה, זה מחובר בדוח ישר לקונקטור ששם, הוא לא גמיש, זאת אומרת אין שם איזשהו קבל שצריך לנתק, זה יוצא במשיכה. והצ'יפ הרלוונטי זה צ'יפ מסוג 24C32 שנמצא לנו כאן. אז בגדול לא חייבים להלחים אותו החוצה מהלוח, אפשר פשוט להתחבר אליו. במקרה שלי אנחנו לעבוד עם מחשב של אוטל, והמודול של ה-XP400. נפתח פה את המחשב, סבבה. אז מה שצריך לעשות, אמרנו, זה הצ'יפ שאנחנו צריכים להתחבר אליו. אם נסתכל, ננסה להתפקס על זה, אפשר לראות פה את הנקודה בצד ימין למעלה, זה אומר שזאת רגע מספר 1 שלנו. זאת אומרת שמכאן, אני בעצם, במקרה שלי, הקומבינה שעשיתי, יש לי פה מעין מגנים קפיצים כאלה, כדי שיהיה נוח לתפוס. אז קבל החום אמור להתאפס על רגל מספר 1, תכף אנחנו נלביש את זה, אבל בינתיים ניכנס לתפריט הרלוונטי. נתפקס, אוקיי. אז אנחנו נכנסים לצ'יפ איפרום, צ'יפ רידינג או רייטינג, איפרום, ATML, ואנחנו הולכים על 24C, כי זה 24C32, ו-24C32 נמצא לנו כאן. עכשיו פה הוא מאוד נחמד, אז הוא גם מראה לנו לאן להתחבר ואיך להתחבר, זאת אומרת מבחינת מה שקורה לנו פה. במקרה שלי אני כמובן לא אשתמש ב-IPA המקורי שלו, כי זה פחות נוח לי את הנין, אני מעדיף את המגנים שלי, אבל בגדול הוא ממש מראה לאן להתחבר, אם אני רוצה להלחים מהלוח וכו'. כרגע זה לא מעניין אותי. אז אני רוצה לעשות ריד, אז כדי לעשות ריד אני צריך במקרה שלי להחזיק את המגע במקום הרלוונטי, לתפוס אותו כמו שצריך, ואני לרגע אעזוב את הטלפון כדי שאני אוכל ללחוץ על הכפתור. אני כרגע לחצתי על ריד והוא מנסה לקרוא אותו. יופי, והצלחנו לקרוא אותו. עכשיו כרגע אני יכול לעזוב, זה כבר לא מעניין אותנו יותר. אני אעשה שמירה לקובץ, לצורך העניין קרא לו ATS24C32 EPROM, SAVE, והוא שמור אצלי בנתיב הזה. עכשיו, מה שאני יכול לעשות זה, או, זה בדומה אגב לפסטים וכולי, שהמידע יושב בתוך ה-Comfort Module, אני יכול לקחת את הקובץ הזה, פשוט לטעון אותו, תכף אני אעביר אותו לכאן, למכשיר שלנו של X-Source, למקס פה, פשוט לקרוא אותו ולייצר ממנו מפתח, ואז יש שתי אפשרויות, או שאני אשתמש בצ'יפ כזה, סופר צ'יפ כזה, שאני יכול ממש לשחזר את המפתח הקיים, שכבר קיים על הצ'יפ הזה,
על הצ'יפ, על הצ'יפ באיפון, על הצ'יפ הזה, והמפתח פשוט יניע, וסיים את הסיפור, או שאני יכול לייצר מפתח חדש, ואז לכתוב מחדש את הקובץ על הצ'יפ, ופה סיימת את התהליך. אז במקרה שלי, אני דקה אעביר את הקובץ למכשיר, אני אראה איך עושים את זה, במקרה שאני פשוט לכתוב על הסופר צ'יפ, וזה סיום התהליך. באמת, עניין של חצי שעה עבודה במקום לא רציני. אז דקה אני אעביר את הקובץ ונתקדם. טוב, אז העברנו את הקובץ ל-Max Pro של XSource. אני אלך ל-Emo Data Tool. אנחנו על יורופ. זה לוח שעונים שיצא מפולקסווגן גולף. אותנו מעניין ה-VVDO 24C32, זה הבחור הזה כאן. Start Execution. פה אני אבחר את הקובץ, זה הקובץ שיצרנו מקודם. Select. והוא זיהה לנו בעצם את המפתחות של רישומים, יש פה שני מפתחות רישומים. נניח שאני ארצה בעצם לשחזר את הראשון, אני אלחץ על key 1, ואני אלחץ על make dealer key, כמובן שהוא גם מפענח לי פה את הפין קוד שלו. ואז אני אבחר באפשרות הראשונה, VVDI Super Chip, Select Used Position, No Need to Write EEPROM. אז אני אקח את הסופר צ'יפ שלי, אני אניח אותו במקום הרלוונטי פה, אני אעשה OK. Place the new key into programmer, סבבה, זהו, prepare the key success, now the key can start the engine. זאת אומרת, סיימנו את התהליך, בשלב הזה, יכול לקחת את הצ'יפ הזה, לחבר אותו למפתח, וסיימנו את הסיפור. אז באמת, מאוד פשוט, כמובן למי שאת הציוד, ושיהיה לכולם בהצלחה.